שלום, תארו לעצמכם שיום אחד אתם מקבלים מאבא שלכם צרור מפתחות. הוא אומר לכם, המפתחות האלה, בצרור, כל אחד מהם, זה מפתח לכספת. הנה הקוד, לך לבנק הכספות ותיכנס שם, הכל שלך. טוב, אתה הולך לבנק הכספות עם צרור מפתחות, בודקים את הקוד, יש לך אישור, קיבלת מאבא חתימה, אתה נכנס לחדר הכספות. זה לא כספת קטנה, כל כספת זה חדר. אתה פותח את החדר הראשון, אתה רואה מלא מלא ארגזים. שטרות של, של דולרים, של מרקים, של ינים, מלא מלא מלא. איזה אוצר רבה השאיר לי. טוב, סוגר. הלך לחדר השני, מלא תכשיטים, מזהב, משובצים, יהלומים, מגירות, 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 מגירות. ולחדר השלישי, אתה רואה שם כיכרות של זהב, מטילים, מטילים ממש, מלא, מלא. לחדר הרביעי, אתה רואה שם מטילי כסף. וככה חדר חמישי, חדר שישי, אתה יוצא, אתה אומר, וואו, איזה אוצר, איזה אוצר. איזה צער. ואבא מתקשר אליך, אומר לך, היית שם? ראית? הכל שלך. בוא, בוא תחזור. אתה חוזר לאבא, איזה תודה תגיד לו? איזה תודה, אתה... נפשך תצא מרוב תודה, נכון? זה נשמע לך לסיפור דמיוני, אבל ממש לא. זה מה שקורה לנו. עכשיו, כאן ועכשיו. כן, ממש. יש לנו, קיבלנו בשנים האחרונות צור מפתחות. צור. כל מפתח מאגר אחר של גז, של נפט. כל מאגר מכיל טריליונים של דולרים. כן, וזה מעשיר את מדינת ישראל. וזה גם נותן לנו כוח ומעמד בינלאומי. ואבא הביא לנו את זה. זה לא נוצר במקרה, כמו שהעולם לא נוצר במקרה. כמו שהשמש לא נוצר במקרה, כמו שהעיניים שלך לא נוצרו במקרה. שום דבר פה לא במקרה. מישהו נתן לך את זה. מישהו הכין לך את האוצרות האלה מששת ימי בראשית. לא תגיד תודה. כמו אחד שאומר לאבא שלא תודה על הצור המפתחות הזה. קיבלת את הכי טוב. אוצר, אוצר, אוצר. אסור להיות אדיש. נגיד, גם אח שלי קיבל. גם אחרים קיבלו. לא, זו לא תשובה. כשאחרים קיבלו, זה לא פותר אותך מלומר את התודה הכי, הכי אמיתית. לשיר שיר תודה. מזמור לתודה. טוב להודות להשם. זה צריך להציף אותנו. לא לרגע, כל החיים. אנחנו חיים בדור שהקדוש ברוך הוא מביא לנו כזו ברכה, כזה שפע, כזה אוצר. איך לא נשיר לו שיר תודה? נשיר. בטח שנשיר. חכמנו אמרו שחזקיהו, המלך, שהקדוש ברוך הוא עשה לו נס עם מלך אשור, היה יכול להיות משיח. רק בגלל שהוא לא אמר תודה, הוא לא נהיה משיח. וזה פלא, כי חזקיהו המלך בעצמו, כשהוא בחודש הראשון שבו הוא נהיה המלך לעם ישראל, הוא עושה את חג פסח ברוב עם בשמחה גדולה. כתוב שם פעמיים שמחה גדולה. זו מילה נדירה. שמחה גדולה פעמיים. שלוש שבוע, שבועיים. הוא יודע לשמוח. אז למה על הנס שקרה בימיו הוא לא מודה? חכמים אמרו, אין בעל הנס מכיר בניסו. אדם לא יודע להגיד תודה על מה שקורה לו. יודע להגיד תודה על יציאת מצרים. לא על מה שקורה לו. ובגלל שהוא לא אמר תודה, הוא לא נהיה משיח. אתם רוצים משיח? ברור שכן. אתם רוצים גאולה? מי לא רוצה גאולה? אז המפתח הוא בלומר תודה על מה שקורה לך. כן. לא רק על מה שקורה לאבותיך. מה שקורה לך. מה שקורה לנו, נאמר תודה, כן, בפה מלא, תודה, תודה רבה, אבא, אבינו שבשמיים.